סמך, עוד מעט טו באב, ואני מה זה בהתלבטות עכשיו? מה לקנות לגיא, מתנה ככה, אתה יודע, לכבוד חג אהבה? מה היית ממליץ לי? כמה זמן אתם נשואים? 13 שנים. אתה מאמין? קודם כל שפו. זה לא קל. ברור, ברור. אתה יודע שאת מכינה אותי גם. כן. האמת, תשמעי, אני בן אדם רומנטי וקצת כזה רגיש. אני אומר, תקני משהו שיזכיר לך למה התאהבתם ולחגוג את האהבה שלכם. חיסה חי שיש. אבל, את יודעת, אצלנו הערבים שלא חוגגים טו באב. אין אצלנו טו באב. למה? אין, חוץ מיום האם, שהוא גם לא ביום האם עם היהודים. אוקיי. לנו יש פשוט... עזבי, אנחנו. אני, סמח. אני למשל כבר בערך 10 שנים עוד מעט. אני יש לי טו באב כל שישי. כל שישי שיש לי הזדמנות ללכת לקנות זר לאימא. אני קונה לה מכל הלב, כל פעם בצבעים אחרים, כי אני כן בן אדם מאמין, אבל יש משפט בערבית שאני חונכתי עליו, ואני באמת חושב שהוא אמיתי. בערבית אומרים, אל-ג'נה תחת אקדם אל-אומהת. שמה זה אומר? משמעות, גן עדן נמצא מתחת לכפות רגליה של אימא. וואו. או של האימהות. יאמא חביבתי, בחבק. זה מדהים, בפילה. זה משפט מהמם. אתה צריך ללמד את המשפט הזה את הילדים שלי. את כולנו, נראה לי. לגמרי. בסעד אינשאללה מתחילים. בן גביר השבוע לא מפסיק לייצר לנו כותרות, והפעם הוא מחליט לעלות להר הבית. כל המתיחות, לא מספיק שאנחנו גם ככה נמצאים על איזושהי חבית של חומר נפץ, הוא מחליט לבוא, להראות נוכחות בהר הבית. ובבחינתנו, קודם כל, אנחנו היהודים, זה המקום שהוא, גם כמו אצלכם, המקום הכי קדוש שיש. אצלכם אולי מקה אפילו יותר, אבל אצלנו זה המקום הקדוש ביותר. ואם כמה שזה קדוש, עדיין לפי ההלכה היהודית ולפי רוב הפוסקים, אסור לעלות להר הבית. אנחנו נמצאים במצב שנקרא טומאה וכו'. עד לביאת המשיח או משהו? סתם שאלה שאני מתעניין. כן. אמיתי, נכון? זה עד לביאת המשיח. עד לביאת המשיח, שזה כאילו הולך תדע עד מתי. ובעצם הוא עורר סערה מאוד גדולה, לא רק בהיבט המדיני והפוליטי, אלא גם רבנים חרדים, גם הרב הראשי וגם פוליטיקאים חרדים, והוא ממש זעזע את כל המפלגות החרדיות במעשה שלו. ואני אומרת, בשביל מה, מה אתה צריך את זה? לא חסר לנו עכשיו צרות ובעיות, ומה אתה מנסה עכשיו לשחק כאילו, מה, אנחנו ילדים קטנים, מי עולה לשם, מי תופס את המקום? כי הגישה שלנו, לפחות בגישה החרדית, המקום הזה כל כך מקודש, והקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אתה לא צריך ללכת דווקא לשם כדי שהוא ישמע אותך. יש לנו את הכותל המערבי, שם אנחנו באמת מגיעים ומתפללים, והיו שם תפילות מדהימות בערב, בליל תשעה באב. אבל מעבר לזה... אפשר גם בבתי כנסת בתוך הערים, אפשר גם בבתים שלנו, לא חסר. נכון, חסר. נכון. את יודעת, אני מקשיב לך ואני כאילו, או שאני כועס או שאני צוחק, אני כבר לא יודע. כי צריך להגיד את באמת, את האמת לעמיתת המילים, כבר להפסיק לסחור סחור, יש פה ליצן. כאילו, אני כבר לא אכפת לדבר איך שידבר, אני לא פחד מכלום, באמת, כי כבר נמאס. כאילו, דיברנו על זה 20 פעם בתוכניות שלנו. כן. איפה אנחנו ואיפה הם? כאילו, פשוט לא יודע, אני כבר לא יודע אם לצחוק, באמת, אני כבר לא יודע, אני לא יודע איך להגיב לזה, אבל כאילו, זה רק מראה לך כמה אנחנו מטומטמים. אני באמת, גם אני מטומטם, כולנו מטומטמים, כל המדינה הזאת, רוב האזרחים מטומטמים. יש משפט שהם לימדו אותי, פריירים לא מתים, מתחלפים. רק מתחלפים. יפה, אנחנו משלמים מיסים, רבים, הולכים, יש אלה שהולכים למילואים, יש אלה שבתי חולים לא חסר. והוא, את יודעת, כאילו בואו נעלה. זאת בדיוק, שאני תמיד שתף אותך בשיחות שלנו ובדמוקרט ובכל מקום, על האדונות, התחושת, אתה לא אדון, יא חביבי. אין כבר אין תחמר, אצלנו בערבית אין תחמר, אין מה להגיד עליו. לא רק הוא, הוא גם, הוא לא הבעיה, הוא סימפטום. לא, אני אומרת, זה לא משחק של אדונות או בעלות. עצם זה שנכנסים למציאות כזו. אבל הוא סימפטום, הוא לא הגורם הראשי. אני דווקא חושבת שהוא הגורם, הוא זה שמלבט השטח, הוא זה שמציס את האנשים, הוא לא הסימפטום. הוא יוצר את הבעיה בעצמו, לדעתי. כאילו, בסדר, אבל אני חושב שאנחנו כל הזמן שוכחים ש-48. הוא שר, יש לו תפקיד בממשלה, יש להגיד, הוא רק לצד. אבל כן, הוא נוהג בצורה מאוד מגוחכת, בצורה לא רציונלית, בצורה שבסוף אנחנו נשלם על זה את המחיר. וזה רק מוכיח. וזה רק מוכיח לכל אומרים, זה עשבים שוטים. לא, הוא שר, יש להם כוח, הוא מנסה כל הזמן לעשות אבו עלי, את יודעת? אני אומר, אתה עושה אבו עלי בהר הבית.
בוא לרמלה, בוא ללוד, לך למשפחות, לך תסתכל להם בעיניים, תהיה בו עלי, תבוא לעבריינים, למשפחות הפשע, אני הבעל הבית, פה אני איתך, אני שם ידי בידך, למרות שאני כן, אני חשוך לשים יד בידו של בן גביר, כן? אבל בוא תהיה גבר, אבל הוא חרטה, הוא חרטה, הוא סרפיתות, כמו שאומרים, טיק טוק, שמיק טוק, אני לא מטיף מוסר, כן? אני רק אומר את מה שאני מרגיש. מספיק, אנחנו כבר שנה במלחמה, אנחנו הולכים עכשיו למצב שהוא לא משתדר, הוא לא מסתדר, הוא לא משתפר, אנחנו הולכים למקום של מלחמה כוללת. השאלה אם אנחנו רוצים להמשיך לתת במה לליצנים האלה, או לעשות כמו שאומרים, לא חרבו דרבו שיר, חרבו דרב, לעשות שינוי טוטלי. כמו שאני רוצה להשתנות, כולם צריכים להשתנות. אז אני לא יודע מה אנחנו מחכים. הוא ממשיך לעלות, עוד מטומטמים עולים איתו, משתחווים, ראיתי את התמונות ואת הסרטונים, ואני פשוט עשה לי גועל. כאילו, מה אתם רוצים? מה אתם מחפשים? תשומת לב? בוא, אני אקח אותך לחוף הים, לך תשחה שם, ככה פינה, לך תעשה... כאילו, כל ההתנהלות הזאת, וזה בדיוק בגלל זה... כשאתה רואה אותם משתחווים, זה עוד יותר מקומם אותך? תסביר לי למה... אני צוחק, אני אגיד לך למה, הוא מסכן, הוא באמת, אנשים מסכנים, אני מרחם עליהם, אני לא שונא, אתה יודע, פעם חשבתי שאני שונא אותם. היום אני אומר, אני מרחם עליהם. כי רק מראה לי איפה אני ואיפה הם, אני מחפש... לחזק את האור, אני מחפש להשתנות כל הזמן לטובה, לפתוח את הלב, להבין. אני חושבת שהבעיה האמיתית פה שלוקחים את הדת, שזה בעצם משהו שאמור הפוך, לקרב בין אנשים וליצור אהבה וליצור ברור. חיבור, חיבור בין האדם לאלוהיו, בין האדם לחבריו, ואז לוקחים את הדת הזו, משתמשים במכשיר הזה כדי לנגח, כדי ליצור עליהום כזה, כדי ליצור מהומה גדולה, כאוס, שאי אפשר יהיה אחר כך לצאת ממנו. אני אסכם את זה. זו הבעיה, כי לראות יהודים מתפללים וערבים מתפללים, זה לא צריך, זה לא אמור לגרום אחד לשני אנטגוניזם, אבל כשעולים בצורה כזו מחאתית, וכשהם באים ומצלמים, וכששר מגיע, הוא לא אדם פרטי, הוא יודע מה יהיו ההשלכות של זה. פה מתחילה הבעיה. אני אסכם לך את זה משפט אחד, דין יוסור משעוסור, דת זה משהו אהבה של נתינה, ללמוד, להשתנות, להיות עם קשר עם אלוהים, עם בורא עולם, לא לקושש קולות, לא לעשות התרסה, ירושלים רגועה, בואו נשאיר אותה רגועה, ואני מקווה, אידיאליה שאת מציעה של ערבים יהודים מתפנים ביחד, כשלא יהיה כיבוש, לא יהיה דיכוי, נהיה שווים, תאמיני לי, לא יהיה כלום לאף אחד, אין לנו כיף. כן, שיהיה לנו כיף, יאללה. תקשיבי, אני, כאילו, דיברנו יפה בהתחלה כזה, וכאילו, אני מרגיש עכשיו שאני שתף אותך במשהו שאני לא יודע איך להגיד את זה, כי אני באמת, זה בדילמה כל יומיומית, כאילו, זה משהו אישי שלי שאני חווה אותו מהשביעי, שמיני לאוקטובר. תקשיב, הדילמות שלך לא מסתיימות. כל פעם שאנחנו נפגשים, דילמה ועוד דילמה ועוד דילמה. נפלתי שותף ערבי, תקבלי את החבילה. מה לעשות? קשה להיות ערבי במדינה הזאת. תקשיבי, את האמת, אני סיפרתי לך מזמן אז שכאילו אני מגייס כסף למשפחה שלי בעזה, מנסה לעזור להם, אבל בתקופה האחרונה, בגלל שאני מתעסק בהכנות החתונה וקצת בריאותית לא הרגשתי טוב, אני מרגיש השם בתקופה האחרונה, אני מרגיש שאני לא בן משפחה טוב, אמיתי אמר לך, מרגיש שאני לא מספיק עוזר להם. כאילו, אני מרגיש ששלחתי, עשיתי והצלחתי בהתחלה לשלוח כסף, גייסתי להם אפילו עשרות אלפי דולרים, דרך... תודות לאנשים טובים בארץ ובעולם. מאוד רצית להטיס אותם, לעזור להם להתחיל חיים חדשים, לא? להבריח אותם בצורה חוקית, מרפיח צד העזתי למצרים. ולצערי, זה לא יקרה כרגע, גם בגלל מצרים וגם ישראל. אבל אני פשוט מרגיש בתקופה האחרונה שאני לא מספיק נותן, ועוד יותר גרוע, אני מנסה כבר תקופה להשיג טלפון, ג'וואל או וואטני, איזה חברות סלולר פלסטיניות, מנסה להשיג פאקינג טלפון פלסטיני, בארץ אני לא מוצא. זה סים וטלפון פלסטיני, שאני יכול להתקשר בחינם לעזה, או אגורות בודדות לדקה, ממש. ואני פאקי לא מצליח, והכי מצחיק בסיפור, אם אני עכשיו לחנות, אלך לחנות פלסטינית ברמלה, הוא יבקש ממני תעודת זהות, גם שהיא ישראלית. למה, ושם... כדי לוודא שאתה לא מרגל או משהו? הזוי, אני לא יודע, אני הבנתי שגם כוחות הביטחון, הן צריכות את זה. לעקוב בעצם אחרי הסיפור? אני רואה לדעת שגם אני, למרות שאני אזרח בארץ הזאת, אני עדיין צריך כאילו, והבן אדם לוקח לי תעודת זהות כחולה, רושם אותה. עשיתי את זה פעם, כן? וזה כזה מוזן, אמרו לו, אחי, למה אתה צריך תעודת זהות? אני קונה טלפון, 100 שקל, 150, לא עכשיו איזה השקעה. אומר לי, אני מחויב לכוחות הביטחון, אני לא יודע אם זה הרשות או הצבא, אבל לקנות טלפון... אתה גם מרגיש שזה יכול לסמן אותך? כאילו, אתה זה שנמצא בקשר עם החבר'ה מאז? ברור. אבל אתה יודעת, אני קונה ביק טוק, לא קו רגיל, אז אני חכם. אבל זה פשוט מוזר, אז אני אפילו לא מצליח להשיג טלפון בתקופה האחרונה, כי אני גם לא הולך לשטחים מאז 7 אוקטובר. מה הכי היית רוצה להגיד להם? שאני אוהב אותם, והמתנה שלי שתהיה בחתונה הזאת מבחינתי, שהם יבואו לחתונה שלי. וואו. זו המתנה הכי גדולה שאני רוצה. הלוואי. אמן. מרגש. טוב, אני קצת רגשי היום, מה קורה איתך? לא, רגשת אותי באמת. האמת, גם לי יש התלבטויות עכשיו בתקופה האחרונה. אנחנו כבר 13 שנים חיים ככה בסחירות, ואתה יודע, רוצים כבר להציב עוגן, אתה יודע, להתקרקע, מה שנקרא,
למצוא את, להגיע למנוחה והנחלה שלנו, ואני לא יודעת איך זה עובד אצלכם בחברה הערבית, כי אני שומעת שבונים דירה מעל אצלכם, הבית של ההורים. תקשיבי, בוא נעשה חוק בסיס. אין אצלנו אצלכם, יש ביחד. אבל אני, תקשיב, יש לי חבר פה, קולגה בעבודה, שהוא אומר, אני עכשיו בונה בית, עוד שנה אני מתחתן, אני מסודר. מה, אתה לא מסודר כמוהו? למה את חושבת שיש כל כך פשע ופרוטקשן ואנשים גובים, הולכים מהשוק האפור? למה? כי הם בונים ליד ההורים? כבר לא, זה כבר לא כמעט. זה כבר לא? זה כבר לא. אבל עזבי אותנו, בקיצור, מה התכנים שלך ושל גיא? אז זהו, אנחנו מתלבטים באמת לאן לעבור, איפה לגור עכשיו, המחירים בגוש דן זה לא סוד, אנחנו יודעים שהם מחירים מטורפים, ואין לנו בעצם סיכוי לרכוש כאן איזושהי דירה ראויה למגורים, בכל אופן יש לנו גם שלושה ילדים קטנים, צריך ככה כמה חדרי שינה, אז אנחנו מתחילים לבדוק ככה בפריפריה, שזה אומר נגיד נתיבות, ושם יש כמובן את החשש שאנחנו אומרים, אוקיי, ראינו מה קרה פה לפני כמה חודשים, מה עכשיו אנחנו נכניס את עצמנו לעוד איזה מסלול כזה של 7 באוקטובר, לעוד גל נוראי של אלימות ואטרף, וגם אנחנו שמענו, אנחנו נחזור, אנחנו נבוא, אנחנו רק התחלנו עוד. אז זו התלבטות אחת, ויש עוד מקומות שככה חשבנו עליהם. בין השאר, אתה יודע, יצא לנו לבדוק כמה מקומות בהתנחלויות, ככה בשומרון. רוצה שנמשיך לעשות את התוכנית ביחד? אם היא עוברת להתנחלות, זה הפרק האחרון שלנו, ואין יותר עונה, סתם. אני מקווה שלא, אמיתי, אני מקווה שלא תעברו להתנחלות. אז אני חייבת להגיד לך שאם היית שואלת לפני כמה שנים, הייתי אומרת, התנחלות, תקשיב, אני מפחדת רק שיזרקו עליי אבנים, וקצת מפחיד אותי המצב הביטחוני, שלא יקרה לנו איזה פיגוע בדרך או משהו, אבל לא הייתי חושבת מעבר. אז מה השתנה? ובאמת לאחרונה אני יותר נחשפת למידע ש... פחות הייתי מקבלת בעבר, יוצא לי גם כשאני עובדת ככה בדמוקרטיבי, אז אני מראיינת אנשים ואני קצת יותר חוקרת, ואני מתחילה להבין את המשמעויות של זה. זאת אומרת שיש פה איזשהו הסכם שהיינו אמורים לכבד אותו, יהודים נמצאים באזור מסוים, ערבים באזור אחר, יש לנו את הקו הירוק, וכאילו בוא נשמור כל אחד על הצדדים שלו. ולצערנו זה לא קורה, זאת אומרת, ההתנחלויות, אתה יודע, פורחות, ואני, אתה יודע, פורחות. כל בכביכול. ואני מתחילה להבין שיש לזה מחיר, זאת אומרת, יש אנשים אולי שאומרים, וואלה, נשלו אותנו מהאדמה שלנו, ומצד שני, אתה יודע, יש לי גם את הלבטים האלה שאני אומרת, מה, ותל אביב, על תל אביב הם מבטרים? אני יכולה לספר לך על דוגמה שסבא שלי, כשהוא עלה מתימן, והגיע כאן לישראל, אחרי שהוא היה באיזשהו מקום שם ליד ירושלים, שיקנו אותו בשכונה בדרום תל אביב, שזה בעצם היה בתים של ערבים, ערבים שברחו, זה היה כאלה בתים עם הבנייה של ערבים. ברחו, הכל אני אעשה לך היום ברחו, גורשו גם, זה בסדר להגיד את המילה. כן, ברחו, אני חושבת, בגלל המלחמה, כמובן. ואז אני אומרת לעצמי, עד איפה עובר הגבול, כאילו, האם זה בסדר שאני אגיד, אוקיי, מתנחלויות, זה לא בשבילנו, אבל וואלה, הם רוצים את כל הארץ. אתה מבין? אני לא יודעת אם אפשר לצאת מזה. מי זה רוצים כל הארץ? אמיתי, אני שואל אותך, מי זה רוצים את כל הארץ? זו התחושה שלי, כשטרוריסטים, שאומרים, בוא נעיף אותם, החמאס, מה הוא רוצה? הוא רוצה, הוא לא רוצה את תל אביב, הוא לא אומר, אודרוב, אודרוב, תל אביב. הילדים, מה הם יצקו שם? זה קצת יוצא עכשיו, אנחנו קצת יוצאים מהגבולות של וואלה אישי, של מה שאת חובה. אני מבין אותך. אבל לא, אז אני אחזור רגע לסיפור האישי. ברור. אז זהו, אז אני אומרת שלגבי ההתנחלויות, אז היום זה כבר לא, אצלי זה כן בסימן שאלה, אני לא ממש מרגישה שאני יכולה לעבור לגור שם. אבל כן, כאילו, המחירים מאוד מפתים. אני כן אגיד את זה, וואלה, אתה רואה דירות עם חצרות, עם מרחבים, עם יישובים כאלה, מה שאתה לא רואה פה בגוש דן הצפופה. אני גם גרתי בבני ברק כמה שנים טובות, אז פתאום לראות כאלה מרחבים זה מאוד מאוד מפתה ומושך. וכן, אני חושבת גם, אתה יודע, גם על אזור חדרה ואזורים כאלה יותר, אתה יודע, לגמרי לגיטימי מכל הבחינות, אבל השם גדול. אתה יודעת מה? בעזרת השם, נדע לאן נגיע. בעזרת השם יהיה שלום ויהיה גם חוק השבות ונקבל פיצויים. האדמות האלה הם חלק מהמשפחה שלי בשטחים, אז אני מבטיח לך ולגיא איזה חלקת אדמה שיחזירו למשפחה שלי. אתה מבטיח לנו. כן, זה השלום האמיתי בסוף. נראה לי עוד שאנחנו נתחיל להרים פה על זה. אל תדאגי, אבל אמיתי. מלחמת קרקעות. אוקיי, עכשיו סמך נעבור, נבחר את אנשי השבוע, ואת המלחמות נשאיר לפעם אחרת. נעשה יהיה. זלפה. וואי, מהתנחלות נסתם. תשמעי, אנשי השבוע שלי, אני כמובן אוהב לפרגן לחברה שלי, כי באמת חסר להם המון אהבה, לי. אז השבוע אני מדבר על סופר, משורר, מכפר לא מוכר, זלפה, זולפה. זולפה או זלפה, אני כבר לא טועה, לא, אני מקווה שאני מתבלבל. איזה כיף, תמיד לי יש את הפחד שאני משבשת לאנשים שמות או מקומות. זה כפר ליד, גם לך מותר. אז הבחור, המשורר והסופר, אני גיליתי אותו חדש, אחמד ג'עסייה, או ג'עסייה, והוא בחור שעכשיו הוציא ספר, ממש ממש מעניין, שקצת קראתי עליו, רפרפתי, הבן אדם פשוט, הוא מדבר על, על, על גם עוד נושא שקיים בחברה הערבית, שזה עמלת אל-אטפל. עמלת אל-אטפל זה כאילו עבודה של ילדים, אבל זה, עסקת ילדים, אבל זה סוג של גם אולי ניצול ילדים, או המצב האבסורדי של הילדים, כי לצערי העוני יותר מ-50% מהחברה הערבית בישראל היא ענייה. והסופר הזה, הסופר משורר,
הוא כתב את הספר מפשוט סיטואציה אמיתית שקרתה לו. הוא היה ברמזור, באחד הצמתים, ופשוט הגיע ילד בן 12. והילד הזה קראו לו רסן, אחרי זה בספר הוא קצת שינה את זה, אבל קוראים לו הילד רסן, והוא ראה שהילד עומד בשמש, וכאילו אומר, מה דפה? כאילו, מה הילד בן 12 עושה? למה הוא לא בבית ספר? למה הוא פה מקושש נדבות או מוכר דברים? ואז הוא גילה שהסיפור שהילד מנסה לעזור למשפחה שלו, לצאת מעגל העוני, כתב על זה ספר, והספר הוא קצת אופטימי, שהוא מדבר שם על הילד הזה רסן, שבסופו של עניין עזר לסבא שלו, שבאמת הם היו במצב עוני גדול, פשוט עזר לסבא שלו עד שהוא לאט לאט גדל, למד רפואה, הפך להיות רופא משפחה, הצליח, וככה הוא כאילו הרים את המשפחה איתו. עכשיו, זה ספר שהוא כן כתב מסיפור אמיתי, אבל זה רק משליך לך דוגמה על מה החברה הערבית עוברת וחובה. אני לא ראיתי ילדים יהודים שהם קוששים נדבות בצמתים, יותר באמת ילדים ערבים, אבל כאילו לי זה נותן פשוט תחושה שהוא רוצה לעשות זרקור. מה שאהבתי שהוא כתב את הספר הזה כדי להעיר זרקור לנו, לערבים, קצת לעורר אותנו, להגיד לנו, חבר'ה, תתעוררו קצת, הילדים שלנו זה בסופו של ילד, ומגיע לילד לחיות בטוב. ועוני זה דבר שהוא לצערי גורם הוא גורם לילדים לאבד את הילדות שלהם. וזה ספר שאני עוד לא קראתי, מבטיח לקרוא, אבל שמעתי שהוא קיבל על זה פרסים, והוא מקבל על זה אחלה וייב. מדהים. חברה ערבית, ואפילו בתקשורת. ואתה אומר שהספר הוא כתוב רק בשפה ערבית כרגע? כן, הוא סופר, כן, כן, בערבית. גם יש משהו בספר... אבל איך תדע, אולי זה עוד יתורגם. אמן. כי חשוב שלא רק ערבים יקראו את זה. גם הקטע שאצל הערבים באמת להיות סופר, זה משהו כן נחשב בחברה ערבית. זה כבוד? זה כבוד, כאילו, ספר זה אישו. להוציא ספר זה באמת. נכון. גם ביהדות יש הרבה מאוד כבוד לספר. אנחנו מגדירים את עצמנו עם הספר, מכנים את עצמנו. ומי יש את השבוע שלך? אז יש את השבוע שלי, זו בת חן שריג. זו אישה מקסימה שגרה בבית אל, אפרופו מה שדיברנו עם התנחלויות, והיא בעצם בתשעה באב, אתה יודע, כשאנחנו נמצאים בצום, לא אוכלים, לא שותים, ורוב הזמן מה אתה חושב, וואלה, מה אני הולך לאכול בסעודה מפסקת, איזה עוגות אני אכין, איזה מטעמים, ובעצם היא חשבה על אנשים שהם לא נמצאים עכשיו בבית, והם לא יכולים להכין לעצם אוכל ביתי, כי הם מפונים. ויש איזו תחושה שכאילו כולנו כבר המשכנו הלאה, ושכחנו אולי שיש עדיין איזה שהם מפונים בבית מלון, וכזה, מה, הם עוד לא חזרו? אז וואלה, הם לא חזרו. והיא פתחה קבוצה, ובאותו יום, ממש בתשעה באב, כבר אני נכנסת, אני רואה כזה את ההודעה עוברת בקבוצות וואטסאפ אצלנו בשכונה, מי רוצה לבוא, לתרום או להכין מזון למפונים, מזון ביתי. ואני רואה ש-400 איש כבר נכנסו לתוך הקבוצה, אני מרימה אליה טלפון, ואני אומרת לה, וואו, תקשיבי, היוזמה שלך ממש חיממה לי את הלב, כי כל אחד חושב על עצמו, על הארוחה שלו, מה אני אוכל, מה אני אשתה בסוף הצום, ואת חושבת על אחרים. ובאמת היא גם, אגב, סיפרה שם שהיא עצמה הייתה מפונה אז מגוש קטיף, אז היא והמשפחה שלה היו במשך תקופה בבית מלון, אז היא יודעת מה זו החוויה הזו להיות בבית מלון, ומה זה הגעגוע הזה לאיזה משהו טעים ביתי של סוף הצום, שאוכלים כל המשפחה באווירה יותר אינטימית ואווירה יותר ביתית. ואני מתקשרת אליה, ואני אומרת לה, אני רוצה לספר על היוזמה שלך, ואז היא אומרת לי, תקשיבי, אני ממש ממש עסוקה עכשיו, את יכולה לדבר איתי, אחר כך אם את יכולה לשנע משהו סבבה, אבל אם לא, פשוט אל תדברי איתי עכשיו, דברי איתי יותר מאוחר. וזה נורא תפס אותי, למה? כי הרבה פעמים יש יוזמות כאלו שבעצם האדם עצמו הוא בכלל לא עסוק ביוזמה, הוא רק עסוק ביחד שלה, לספר, אני עשיתי ואני עושה. ופה היא באמת הייתה סופר אותנטית וסופר מכוונת עשייה, והיא עשתה דברים מדהימים, אפשר ככה, ראיתי תמונות אחר כך שעלו גם בפייסבוק, ויוזמה נפלאה. ואני בעד שיהיה לכולנו טוב, בלב, בבטן, איפה שאפשר. יס. טוב, אחרי הבושה עשית לי בשבוע שעבר, אפשר ללכת על מתנות רגילות היום? תקשיב, אני לא יודעת מה אתה זומם, אבל יש לי תחושה לא טובה. את הפינה שהכי אוהב. אני אוהב, באמת, אני אוהב את הפינה הזאת, שתדעי לך. אני שונא מתנות, תחיה. כן. סתם. טוב, סופרים? קדימה. תלעתה, תינינו אחד. את הראשונה, בבקשה, גברתי. וואו. אופו, פו, פו. אופו, פו. פירות שהשתבחה בהם ארץ ישראל. פלסטין. משיבת המינים. ופלסטין, כן. היום, התוכנית הזו, אנחנו רק רבים היום. זה בסדר לריב, זה טוב. תראי להם, אבל בואי נראה להם קצת, תראי להם. כן. נגרה אותם, מה זה תראי להם? בואי נגרה אותם. טוב, זה נראה לך מוזר. רק אותי קודם מפנקים. קודם כל, יש לו כמה סיפורים פה. וואו. קודם כל, זה תמרים, כמובן. אבל התמרים, ושמת לב למה המספר? שמת לב למספר ששם הבאתי לך? שלושה תמרים. למה הבאתי לך שלושה תמרים? אחד לי, אחד לך, ואחד הצלם. משהו כזה, את קרובה, לא, סתם. תשמעי, קודם כל, תמרים בחברה הערבית, או ספציפית, נגיד, האסלאם, הוא פרי מאוד, נקרא לזה, מיוחד, יש לו... אקזוטי. לא, לא יודע אם זה אקזוטי, אבל הוא כאילו... אסור מילה אקזוטי, סתם. התמרים הם... התמר הוא נחשב לפרי, קודם כל בריא, מדעית, כל הדברים, אבל באסלאם יש לזה מקום
שהוא כאילו מקבל, במיוחד ברמדאן, כשאת בצום כל היום, אז טוענים, וככה הנביא מוחמד עשה הסונה, ודעת, יש את הקוראן שזה הספר, ויש את הסונה, זה דרך חיים, הדרך חיים של הנביא מוחמד, והוא היה עושה, כשהוא היה מפסיק לצום, בהפסקה, פשוט היה לוקח תמר אחד או שלוש, לא לוקח דו, איזוגי, ושותה כוס מים, או לוקח תמר או שלושה, וככה אחרי זה הוא לא אוכל, הוא הולך להתפלל או לעשות את הדברים שהיו מקובלים ברמדאן במיוחד, ולתמר יש גם מקום שלו אומר לך, כאילו, למה אחת או שלוש? למה איזוגי? נכון. בטח, את שואלת אותי גם את עצמך, בדיוק. למה איזוגי? אז היום גילו במדע, למשל, וברפואה, כשאם את אוכלת תמרים, אני מדברת שנייה על תמרים, אוקיי. איזוגי, הוא מאזן את האינסולין ואת הסוכר בדם. אני לא מאמינה לזה, אבל בסדר. אני אומר לך, עוד פעם, אני אם קראתי... אם זה גרם לזה שתביא לי לא שניים, שלושה, אז אני בעד. אז אני ממליץ לך, אני ממליץ לך לאכול את זה אחרי אימון, בבוקר, זה אנרגיה, זה פרי מדהים. רצום אתה אומר גם. לא, לא, ביום יום, ביום יום מומלץ, וכמובן, כשאת מארחת אורחים כמובן, תשים אליהם, אבל בכוונה מתי לך שלושה, לתת לך קצת שיעור. מדהים. ומה עם המתנה שלי? רגע, לפני המתנה, אני רוצה להגיד לך שגם לבת שלי קוראים תמר, אז זה לגמרי מושלם, בחירה מעולה. ואני חושבת שזה גם חלק ממה שקורה כאן באקלים ובישראל, זאת אומרת, מהצמחייה שיש לנו, מהבוטניקה, יש לנו פה עצי זי, עצי תמרים, עצי דקל, ואז כאילו אתה אומר, בוא נספר סביב זה סיפורים. כי גם ביהדות, אתה יודע, אנחנו אומרים, זה אחד משבעת המינים שהשתפכה בהם ארץ ישראל, אז יש לנו גם ערך לפרי הזה. אז יש לי פינה חמה לתמר. עוד מעט ככה נוכל ביחד. אבל נביא לך תמרים בכמויות, שתוכלי להריח אנשים. עכשיו המתנה שלך, קח אוויר. הופה, וואו. אספר לך קצת על זה. זה כמה? שני ספרונים. וואו. ואני אגיד לך, זה יכול לראות לך קצת מוזר, למה הבאתי לך בכלל סיפורים, אלו סיפורי ילדים. אז בעצם אלו סיפורים, זה נקרא נכס צאן ברזל של החברה החרדית. בעצם כל ילד חרדי, תן לי, אני חייבת לדפדף כי זה נוגע לי כזה ללב, כל ילד חרדי מכיר את הספרונים האלו. יש להם... גם עכשיו אני אכיר? כן. גם עכשיו אתה תכיר וגם תוכל להראות לאחיינים אולי מה עושים הילדים לפני שהם היהודים האלו. וואו. וגם עוד שנה יהיו לך את הילדים משלך, בעזרת השם. אמן, אמן. ומה שמעניין בספרונים האלו, שיש גם הרבה מאוד תפיסות כאלו של גלותיות, של היהודים מול הפריץ הגוי באירופה, איך הוא מפחד ממנו, איך הוא עושה איתו עסקים, איך הוא מתפלל, איך הוא זורקים אותו לכלא כי אין לו כסף. זאת אומרת, תדע לך שגם כשאתה מדבר הרבה על החברה הערבית וכמה אתם סובלים וכמה סובלתם, תדע לך שגם לנו יש את ההיסטוריה שלנו וגם את הרצון שלנו להתקרבן לפעמים. אני בעד שנספר סיפורים חדשים. לא להתקרבן, גם חרדים סובלים. זה בסדר להגיד שגם אתם סובלים, הכל טוב. כן, אבל אני בעד לעזוב את התפיסות הגלותיות, אבל זה עדיין מלווה אותנו. בכל אופן, הסיפורים האלו הם יותר, זה סיפור למשל על הגמרא, מעשר הבכייה, מעשים טובים שבעצם נועדו ללמד אותנו גמילות חסדים וערכים ומידות טובות. תודה רבה. זה תמיד טוב. תודה רבה. באהבה, בשמחה. יס, איזה אלופה. תודה רבה. שמחה שנהנת, גם לי היה לעונג.